עכשיו נבוא להזמין את הרב חיים ברנדווין, יועץ חינוכי, מטפל רגשי, מעביר סדנאות להורים ילדי הפרעת קשב ואיזה מציון. מנהל תמתוירה, אני חושב שיש לך שילוב מאוד מעניין, גם ממקום המטפל, גם ממקום שמנהל תמתוירה, אולי היה כדאי שתדבר על הקשר בין ההורים לאנשי צוות, והחשיבות שבזה. כמו שרב אהרון אמר, אני מגיע קצת משילוב, גם של סגן מנהל בית ספר שכבר שנים רבות מחבק ומלווה ילדים עם הפרעות קשב וריכוז, מקשיב להורים, מתחכך עם הורים, מחבק הורים, ומלווה אותם יחד כדי להוביל באמת את הילד למקומות הגבוהים ביותר. במקביל אני גם מנחה קבוצות של הורים, דרך עזר מציון, דרך גם ארגונים נוספים, שבאמת מוביל אותם למקום גבוה יותר, גם להבנת הילד, וגם איך באמת לבנות את הבית במקום גבוה יותר. אני מוכרח לומר באיזשהו נימה אישית, שבאמת המפגש הטעון ביותר באותם סדנאות, זה אותו מפגש שמדבר על השיתוף בין ההורים לבין המורים. עזר מציון, שאני בעצם מייצג את הארגון, יש לו קו ייעוץ שמקבל לא פחות מ-10,000 פניות בשנה. רוב רובם של הפניות בעצם מספר על הקשיים שחווים אותם הורים מול מערכת החינוך, לא באשמת מערכת החינוך, לא באשמת ההורים, אבל השילוב הזה של ילד עם הפרעת קשב בתוך מערכת חינוך מייצרת אתגרים רבים וגורמת לחיכוכים רבים. אמרו לי פעם זוג הורים שהיו אצלי בסדנה, שמרגישים שנמצאים כבר בתהליך, כי התלונות על המערכת החינוך הלכו ופחתו. הם מרגישים שכן, התהליך עושה פירות, הם נכנסו לאיזשהו תהליך חיובי. כל אחד יודע שהקשר בין הורים למורים זה אבן יסוד בהתפתחות של הילד. בקשר הזה טמון פוטנציאל מכריע בהישגים של הילד, בבריאות הנפשית שלו, בתפקוד שלו. ובכל זאת, הדבר כל כך חשוב, אבל בשטח מתעוררים הרבה מאוד קשיים בקשר הזה. כל אחד מבין הרי שכדי להוביל מהלך, כדי להצליח, צריך לייצר חיבור. כשהחיבור הזה לא קיים, הילד שנמצא בתווך, והוא בעצם המרכז, הוא בעצם המטרה העיקרית שלנו, איך שאומרים, הוא נופל פה בין הכיסאות. חיבור נוצר על ידי אמון, אמון הדדי, על ידי שותפות, בעיקר על ידי המודעות לצורך שרק על ידי עבודת צוות נוכל להוביל את הילד למקום טוב יותר. הניסיון מוכיח שאלף החשיבות הגדולה, יש משהו חוסם בקשר הזה. מה גורם לאותו קושי? היחסים בין הורים לבין המערכת החינוך תלויים הרבה בתפיסה ההדדית של שתי השותפים, ההורים והמורים, לגבי מהות הקשר והחשיבות שלו. כשהורים רואים במורים בעלי ברית משאב חיוני ומשמעותי לגבי הבן שלהם, נוצר שותפות. גם כשמורים רואים בהורים כלי עזר בעלי אינטרס משותף כדי להתמודד עם האתגרים של הילד במוסד החינוכי, אז נוצר חיבור. לעומת זאת, כשמורים מתייחסים להורים בקצת עליונות, רואים אותם כגורם מפריע בפינוק יתר או ביחס הלא משתווה עם הילד בהקשר למערכת ולכלים
של בית החינוך, אז נוצר מעין ניתוק. גם כשהורים רואים במורים יותר כשמרטפים עבור הילד, משהו שהוא נגזר מעין החוק חינוך חובה אולי, כשהם רואים את המורים כספקי שירות, אז כשמשהו לא מוצא חן ביניהם, אז הם רואים צורך לתקוף, רואים צורך לא להבין, ואז נוצר אותו קונפליקט שלא נותן בעצם לקדם את הילד. גם הורים צריכים לדעת שהרבה פעמים הורים מרגישים אפילו חרדה מהמפגש המשותף, מהשיחה המשותפת. ההרגשה, חשש רגשי לעמוד מול אותם קשיים שהילד מאתגר את אותה מערכת. הם מרגישים מין עירור הביטחון העצמי שלהם, עירור על היכולת שלהם, המסוגלות שלהם, ההורית. ולכן מבחינתם, כשהם מרגישים לא מובנים, כשמרגישים שהמערכת לא נותנת להם מספיק את הגב, שמרגישים שהם נחלשים מהמאבקים או מלעמוד מול המנהל או המחנך ולשמוע ולהרגיש את השם, הם מעדיפים להדחיק, להכחיש ולא ליישר מבט ולראות באמת את הקושי ולראות בעבודה משותפת איך אנחנו יוצרים איזה משהו חדש. אותו הדבר גם מערכת שרואה בילד המאתגר, רואה בו מטרד ולא רואה בו איזשהו סוג של אתגר שיכולים פה להוביל למקום טוב יותר, שלא מבינה את הקושי, שמתקשה להכיל, שלא מסוגלת לספק לילד את המרחב הרגשי שילד כזה זקוק לו, וממילא משליחה את האחריות על ההורים, ולהורים אין את הארגז הכלים הנצרך, הם לא נמצאים בתוך מערכת חינוך, הם שחוקים מהאתגרים שהילד מאתגר אותם גם בבית, הם לא מרגישים שיש להם כוח לבד לשאת על עצמם את המסע החינוכי של הילד, והרבה פעמים כשהם כן לוקחים את זה, אז כבר את המעט קשר שהם מרגישים שיש להם עם הילד, גם הוא ניתק במאבקים שיש להם או באנישה שהם צריכים לעשות, או שהם צריכים להיות המקל הארוך, היד הארוכה של אותם מורים או מערכת החינוך. אני בכלל טוען, היום במערכת החינוך ממהרים לתייג את הילדים, מאוד מהר יודעים לסווג, דיבר פה הרופא, כמה אבחון צריך, כמה דברים נתונים צריכים כדי לדעת באמת מה באמת התסמונת, או מה באמת הקושי שממנו הילד סובל, אבל הרבה מאוד במערכת החינוך רואים קצת ילד מאתגר, רואים קצת ילד שובב, מאוד מאוד מהר יכולים להצביע עליו איזה בדיוק הפרעה קיימת בו, זה מצד אחד, אבל מצד שני לא נותנים לו את המרחב, וחסר את ההבנה, אם אתה כבר יודע של הילד קושי, תיתן את המרחב, תיתן את ההבנה, תיתן את היכולת להכיל ילד כזה עם הקשיים שלו. מיהיה לי פה זמן, אני אספר סיפור קטנטן על ילד עם הפרעת קשב, שבנוסף גם היה לו קצת קשיים לימודיים. היה לו פעמיים בשבוע שיעור, ב-11 בהפסקה, ירץ לשירת יוסף בבני ברק, כדי להשלים לימודים. המערכת ידעה את הקשיים, חוותה את הקשיים שלו, ובאותו יום מנהל נכנס לבחון בכיתה. מגיע הצלצול בשעה 11, והמנהל ממשיך את המבחן, והילד מרים אצבע ואומר, יש כבר הפסקה. מבחינת הילד, במקום להגיד, אני ממהר לשיעור, כי אני רוצה באמת לקחת אחריות, השפה הזאת לא מוכרת לו. והילד אומר, יש פה הפסקה, המנהל ראה את זה כחוצפה. נראה לך שאני לא יודע שיש פה הפסקה, אז בהפסקה הזאת אתה תשאר בכיתה. הילד ייחר לשיעור, הילד הגיע עם דמעות בעיניים הביתה, איך זה שעשו לי עוול כזה? מצד אחד מבינים את הקושי, ומצד שני, באמת, אין את האפשרות להכיל. מה צריך לעשות כדי לבנות אמון?
מודעות לקושי, כזה כנס כמו שהיה פה, כשמחנך יודע במה מדובר, יכול יותר להבין את הנפש של הילד, להבין שגם לילד קשה, וזה לא שהוא מתוך בחירה עושה את הדברים, זה עוזר לו לקחת באופן אישי את הדברים, וממילא הלב הרבה יותר פתוח, המחל הפנימי יכול להכיל בצורה מוגדלת יותר. גם מצד ההורים, לשתף במידע, לא לחכות עד שיווצר אמון, ליצור את האמון, להגיע, לדבר, לתת את התחושה, כן, אתה המורה הטוב ביותר שיש לבן שלי, לתת גיבוי הדדי, זה מעצים את המסרים, מעצים את היכולת של המחנך לעמוד מול ילד כזה, ובאמת לעמוד איתן מול האתגרים של אותו ילד, וגם הורים שירגישו שיש להם פה שותף אמיתי. התייעצות משותפת, הערכה הדדית, ועוד דבר אחד נוסף לסיום. גם מחנך כזה, אם יושבים פה מחנכים, שמרגיש שאין לו עם מי לדבר, ואין הורים כל כך שמשתפים פעולה, וזה קיים הרבה בשטח. במקום להגיד, טוב, אין לי עם מי לדבר, נשים את הילד הזה בצד, נתאתגר איתו ביחד, בוא נאמץ אותו לליבנו, מחנך אמיתי יעשה את זה. יגיד, הנה, אני משמש פה בשתי כובעים. הוא הילד שלי והתלמיד שלי, תאמינו לי, כל ההסתכלות הופכת להיות משהו אחר. יכולים לראות את הילד הזה מאתגר ולתת לו חיוך, לתת לו איזשהו חיבוק, לתת לו איזו תפיחה על השכם. מניסיון מקבלים פירות אחרים, מניסיון ילדים כאלה צומחים, כן, לפעמים גם ללא שיתוף ההורים צומחים להפליא. שהשם ייתן באמת את עשיית הדשמיה על השיתוף הבריא והטוב. דיברתי בקצרה מקוצר הזמן, יש עוד הרבה הרבה באמת להרחיב בעניין, אבל באמת שאולי באמת הנקודות האלה יעוררו באמת לשותפות בריאה, באמת כדי שנוכל להצמיח ילדים למקומות הגבוהים ביותר. תודה.